ירושלים זה לא פלסטין. זה פלסטין. ממתי? מאז ומעולם. מה שלומך? למה אבל לעשות סימנים עם הידיים? עם ישראל אנחנו, לא? אני לא. מה זאת אומרת? אני פלסטינית. אז לא הבנתי, את לא גרה במדינת ישראל? אני גרה בירושלים, אני גרה בפלסטין. ירושלים זה לא פלסטין. זה פלסטין. ממתי? מאז ומעולם. את חושבת שיש כיבוש? אני כן חושבת שיש כיבוש, אבל מתי הוא התחיל? הכיבוש התחיל זה מלא שנים. מתי? 1948. אנחנו עושים רצח עם בעזה? כן. איך אנחנו עושים רצח עם בעזה אם ב-48 היה 700,000 פליטים והיום יש כמעט 6 מיליון? אנשים שגרים בעזה ויהודה ושומרון אם אנחנו עושים רצח עם. כאילו, קודם כל זה טוב שיתרבו כמה שבא להם, אבל איך זה רצח עם? האוכלוסייה גדלה פי 8. למרות שיש את רצח עם, הם אוהבים חיים והם רוצים לחיות. בגלל זה הם מתרבים. וכי הם, זה גם זכותם. אף אחד לא נכנס לאף אישה לרחם, אבל אני אומרת, זה לא כאילו, המספרים לא משקרים. Numbers don't lie. אפשר להגיד לחמאס ארגון טרור? זה ארגון טרור לפי ההגדרה של ישראל, סבבה? לפי ההגדרה של הפלסטינים זה לא ארגון טרור? את אמרת שאת פלסטינית. אני פלסטינית, כן. ולדעתך חמאס זה לא ארגון טרור? לא אמרתי ככה. זה ארגון טרור? לא אמרתי שחמאס, לא אמרתי את זה. למה את לא אומרת את זה? ארגון שחטף ילדים ב7 באוקטובר זה לא ארגון טרור? כן, כשתגידי את שצה"ל עושה פשעי מלחמה, אני גם אגיד לך שחמאס זה ארגון טרור. משווה בין מה? בין חיילי צה"ל לחמאס?